זה היה ממש התרפיה שלי, וכנראה גם אולי העברתי את זה לאחרים. ואני ממשיכה עם זה, עם זה לצלם את הילדה שלי באמצע היום, ולעשות ככה סרטים של התבוננות כזה, של ההתפתחות שלה, או אפילו אם זה צפייה פתאום, פשוט לחזור אחורה בסרטים שצילמתי ולצפות בזה ולראות איך, איך זה פוגש אותי עכשיו. כן, אני ממש מאמינה בזה.